כאמור בהפועל תל אביב שינוי אחד בלבד בהרכב, כאשר דדי בן דיין פצוע, לא נמצא בסגל, וגל שיש שמעלה עכשיו את הכדור, עולה במקומה, איזו טעות, וגילי ורמוט עושה 1-0. עידן טל מסדר להפועל תל אביב שער יתרון מוקדם בדדי. הנה גל שיש מעלה את הכדור לרחבה, תראו את טל, מה הוא לא רואה שם את ורמוט, לא ראה את ללה שהיה בסביבה, מנסה להחזיר את הכדור הזה לארוש, בעצם מוסר את הכדור לוורמוט, והפועל תל אביב מוליכה 1-0, ובשלב הזה הפועל תל אביב במקום הראשון בטבלה. 2.5 שחקנים של הפועל בתור הרחבה, 5 צהובים. והנה היציאה בית"רית למתפרצת עם עידן טל, יצחקי איתו, הכדור של טל, כדור מצוין ליצחקי, אבל סגירה מעולה של שיש. העדיפה של שיש, דלה אסה, איפה הבעיטה? עדיין דלה אסה, למה הוא לא בועט? זהבי מנסה לעקוף, והכדור במשקוף, איזו בעיטה נפלאה של ערן זהבי. תראו את הבעיטה היפהפייה הזו, מול הפועל חיפה זה הצליח לו, ועכשיו הוא לא היה רחוק זהבי. קנדה עוצר את דנין, ועכשיו פוגע בדנין ויקבל את הכרטיס האדום. איזו שטות של עומרי קנדה. הייתה התקלות בין השניים, ואז קנדה הוסיף חבטה בדנין, שלח אותו אל הדשא, ויפת שולח את קנדה לחדר ההלבשה. קנדה דוחף אותו קלות, ולירן דנין עם הצגה יפה מאוד, נופל על הרצפה כאילו הוא פגע בראש, לא היה ולא נברא, אולי צהוב. בואו ונבדוק שוב עם הגדלת התמונה. הנה אנחנו רואים כניסה של דנין ראשון אל קנדה, ואז קנדה מחזיר לו. ואז אמרו אנשי הפועל תל אביב עדיין, גם אם דנין התחיל את המהלך הזה. בואי ונראה מה קורה עכשיו. מיכל יצחקי, האם הכדור עבר את הקו? יפת מסתכל הכוון, מה ההחלטה? בואו ונראה, הנה ההילוך החוזר שלנו, האם זהו שער השוויון של בית"ר ירושלים? יצחקי לוקח את הבעיטה האדירה הזו, הכדור יורד מהמשקוף מעבר לקו, זה שוויון של בית"ר, אין ספק. ההתייעצות עדיין לא הסתיימה, אולי עכשיו מספרים להם שמצלמות הטלוויזיה הוכיחו שהכדור עבר במלוא היקפו את קו השער, והנה יפת קובע, ובצדק, שוויון כאן בטדי, 1-1, אוהדי בית"ר מריעים כאן, אוהדי מכבי חיפה בוודאי מריעים בבלומפילד. והנה עוד מבט לביצוע האדיר הזה של יצחקי, ושימו לב היכן הכדור נוחת, שוויון של בית"ר, 1-1 בטדי. הקהלים מהירים, אבל דוידי צריך להריע למצלמות שלנו, כי הוא לא ראה את השער. אבל בוא נחזור לפן המקצועי. מה שברק יצחקי עושה כאן זה פשוט משהו מדהים, נעזר ברגל של בדיר, אבל איזו תעוזה יש לו ליצחקי להעיז. כדור עבר ללא ספק. אניימה מסדר שם שלושה, גרשון נכנס לרחבה ובנאדו, והנה יצחקי, דנין חופשי, ואניימה לוקח את הכדור הזה שהגיע מהעקב של גרשון. נראה כביכול פשוט לרדת לכדור כזה כי אולי חלש. לאניימה יש איזשהו סט, כל הכדורים האלה פשוטים מהעובדה שהוא לא גבוה אבל הוא חזק. זהבי עם כדור ארוך, הנה ההזדמנות, בן יוספי, ויש כדור עונשין מ11 מטרים לזכות הפועל תל אביב. יפת רואה את הדחיפה של בן יוסף על שכטר, גם מקבל את הכרטיס האדום. בית"ר נשארת ב10 שחקנים, הפועל תל אביב זוכה בפנדל. הנה הדחיפה הזו של בן יוסף, מה אתה עושה? איזו שטות. ועכשיו ההזדמנות הגדולה של הפועל תל אביב לעלות כאן ליתרון, לעלות למקום הראשון בטבלה. אניימה אל הכדור, גבוה, לא יאמן, הקהל של בית"ר צוהל, הקהל של הפועל בהלם. אניימה בועט חזק אבל גבוה. אנחנו בשוויון 1 בטדי, 10 מול 10. ורמוט
מכניס את הכדור הזה לרחבה! איזו הזדמנות גדולה לווליד בדיר! וזהבי עם הכדור החופשי הזה! איזו הצלה של ארוש! נגיחה אדירה של מרי, הצלה ענקית של ארוש. רואה שם את ריקן בצד שמאל מול זהבי עם כדור לרחבה, יצחקי לא מגיע, אבל ההזדמנות של טיבי! וזה בחוץ! את בית"ר לא מעניין כלום, כולם עולים למעלה. עוד מעט יבוא במקומו של ויסה, ויסה עכשיו עם הכדור. יצחקי, מכניס את ויסה, הנה יצחקי! ויש לנו קרן. שום דבר. אני לא רואה שם פגיעה של בדיר, יש שם הצגה של ויסה. טל מוציא את הכדור לריקן! אין ימה עודף. איזו קומבה של ריקן. מאוד לא פשוט. עוד נוגע פעם אחת הכדור על הרצפה. ריקן עושה את זה בדרופקה. הנה בא הכדור הזה של זהבי, וזה הולך מעל המשקוף. איזו עוצמה, מספיק שהכדור הזה יעבור את השחקן הראשון, את קובי מויאל, ואז מגיעים כל האדומים עם העוצמה, במקום להגיע עם הפנים. טל, אייבינדר, מחזיר את הכדור הזה לטל! מה עושה טל? בועט חלש ואניימה לוקח! איזה פספוס של בית"ר ירושלים בהתקפה הזו. טל נותן את הכדור קצת מאוחר לאייבינדר, לאייבינדר אין ברירה, אז הוא מחזיר בנגיעה כמו שצריך. כאן עידן טל שובר שני שחקנים, רק סיים למעלה. שוב הכדור הולך ימינה לרוטשינה, לא מצליח להכניס. הנה ההגבהה של ידין, דה סילבה החוצה. הנה הניסיון של גילי ורמוט, מנסה להיכנס לבד, לוקח את הבעיטה, עכשיו דה סילבה לא מצליח. ורמוט, ארוש עודף, והכדור ברשת! הכדור בפנים! 2-1 מהפועל תל אביב! האם זהו שער האליפות של הפועל תל אביב? ערן זהבי שם את הכדור הזה בפנים! הפועל תל אביב 2, בית"ר 1! האם אלי גוטמן והאדומים זוכים באליפות? 2 דקות בתוך תוספת הזמן בטדי. הנה שוב המהלך הזה, ארוש עודף בצורה מצוינת, ומי שמגיע שם זהבי, בום, אל הרשת של בית"ר. זה אמור להיות שער האליפות של הפועל תל אביב, אבל בבלומפילד זה עדיין לא נגמר. הפועל תל אביב 2, בית"ר 1. הדרמה עוד לא הסתיימה. מחמאות לוורמוט, שעוד במרכז המגרש מחליט לא להגביה את הכדור אלא לשחק לאחור ולעשות התקפה מסודרת. וורמוט מתחיל את ההתקפה, לאחר מכן הוא מבצע דריבל ענק על מפתן ה-16. ערן זהבי ואביחי ידין נתנו את הדם היום, אחד מהם כבש ונתן תאות להתפרצות שמחה שאני לא זוכר הרבה שנים. עכשיו שם יצחקי מאבד את העשתונות, וברק יצחקי גם הוא מקבל את הכרטיס האדום על הפגיעה הזו בלא כדור. בית"ר ירושלים מסיים את המשחק הזה ב9 שחקנים. הנה הכניסה הזו של יצחקי, והנה שריקת הסיום. גוטמן ואבוקסיס מסמנים לשחקני הקבוצה, רגע, חכו, נשארו עוד 2 דקות בבלומפילד. הם לא יודעים אם הם צריכים לשמוח, אם הם יכולים לחגוג. הפועל תל אביב ניצחה כאן את בית"ר ירושלים וממתינה לשריקת הסיום מבלומפילד. שחקני הפועל תל אביב מתרכזים עכשיו במגרש, הם ממתינים לשריקה האחרונה בבלומפילד. אם מכבי חיפה לא מבקיעה שם, הפועל תל אביב האלופה. שוויון אחד בבלומפילד עכשיו בין מכבי חיפה לבין בני יהודה, והם רוצים לשמוע את הבשורה מבלומפילד. בבלומפילד עדיין משחקים. האם הושמעה שם השריקה האחרונה? כאן שחקני הפועל תל אביב כבר צוהלים על זכייה באליפות.
עדיין אין שריקת סיום, זו שמחה מוקדמת. עדיין אין שריקת סיום בבלומפילד. מישהו הטעה את אנשי הפועל תל אביב. ולאלה היחיד שלו מצטרף לצהלה הזו. מישהו מדווח לו שזה לא נגמר עדיין בבלומפילד. זה עדיין לא נגמר בבלומפילד. האם זו חגיגה מוקדמת מדי של אנשי הפועל תל אביב? עכשיו מרגיעים אותם. הנה לאלה אומר להם, חכו, עוד כמה שניות השריקה האחרונה בבלומפילד. גם הקהל האדום נרגע. עכשיו הם מבינים שזה עדיין לא נגמר. הנה השריקה האחרונה בבלומפילד. הפועל תל אביב אלופה. הפועל תל אביב זוכה בדאבל. איזה הישג ענק להפועל תל אביב. אלי גוטמן הגיע מהמקום השני עם הקבוצה שלו למשחק הערב כאן בטדי. מכבי חיפה הייתה צריכה ניצחון בבלומפילד מול בני יהודה, סיימה בתיקו. הפועל תל אביב הייתה חייבת ניצחון כאן, עשתה את זה, זכתה באליפות, לקחה את הדאבל. עכשיו ווליד בדיר מציג את צלחת האליפות לפני האוהדים. חגיגה באדום הערב בטדי. תראו את המופע הזה של אניימה, האיש שפספס הערב פנדל, אבל מי זוכר את זה עכשיו? הערב הזה הסתיים בתואר אליפות אדום. מכבי חיפה הוליכה את הטבלה ביתרון 2 נקודות על הפועל תל אביב, הייתה זקוקה לניצחון על בני יהודה, אבל לא הצליחה לעשות את זה. ומלוא המחמאות לבני יהודה, גם מלוא המחמאות חייבים לציין לביתר ירושלים. שתי הקבוצות הללו, ביתר כאן בטדי, בני יהודה בבלומפילד, שיחקו עם כל הנשמה, עם כל הלב, ושיחקו תפקיד מכריע בקביעה מי תהיה האלופה העונה. ואין ספק שלשחקני השכונה, שחקני בני יהודה שהפסידו לשחקנים האלה של הפועל תל אביב את הגביע באמצע השבוע, יש חלק גדול, עצום, משמעותי בזכייה האדומה בתואר האליפות. בני יהודה הפסידה גביע להפועל והעניקה אליפות להפועל תל אביב.